בטוח שמעתם את הסיפור המטורף על סגן אלוף גיא מדר, שחגג את שמחת תורה בקריית גת, שמע את המתחים וטס לעוטף לעזור. הוא פינה פצועים, חיסל מחבלים, ובסוף נפצע ברגל מירי מחבל, התגלגל לתעלה בכביש, וככה שכב כמעט שעתיים וחצי, כשמסביבו 20 גופות של מחבלים. כשהכוחות הגיעו, הם חשבו שגיא הוא מחבל. ממש שניות לפני שעמדו לירות בו, אחד החיילים צעק, לא לירות, לא לירות, יש לו ציצית. כך ניצלו חייו של גיא הגיבור. רוני בנדרור, בת לפלמחניק שהיא מספרת עליו שלא עשה קידוש מימיו, העלתה תמונה של ציציות לבנות שהיא כיבסה עבור חיילים וכתבה מחבסת ובוכה, מחבסת ובוכה, שוב אלינו לשלום חייל עם ציציות שאני לא מכירה. הציצית הפכה בהרבה מובנים להיות הסמל של המלחמה הזאת, יחד עם השפם. אבל מה בעצם סוד הקסם של הציצית? מה הקטע של החוטים האלה שמסתרחים מקצות הגופייה של היהודי או מהטלית שעוטפת אותו בשעת תפילה? והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, אנחנו מביטים בחוטים האלה שמסמלים את המצוות ונזכרים. במה? בזה שכולנו קשורים, כולנו מחוברים. למשהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו. לכל הצבאות בעולם יש מדים, נשק, אפוד קרמי, אבל לנו יש עוד אחד, שהוא ייחודי רק לנו. השכפ"ץ הרוחני של עם ישראל. אלפי שנים שאבות אבותינו מברכים על הציצית מדור לדור, בכל מקום, יום יום. עכשיו, תורנו. אני ביום יום שלי לא הולך עם ציצית, אבל בימים האחרונים החלטתי ללבוש אחת מדי פעם. אפילו שאני לא אדם דתי, ואפילו שאני לא חובש כיפה. בתוך כל הבלגן והשנאה, אני רוצה להתחבר. בשביל הנשמה, בשביל החיילים שלנו. עם ישראל חי.